אל תהיו עצלנים בחיים שלכם. השם לא אוהב עצלנים. אלו שיושבים בבית ואומרים, אין לי עבודה. מה זה אין לי עבודה? מה זה אין לי עבודה? לך תמצא כל עבודה, תביא אוכל, תחפש עבודה אחרת. אל תשב בבית, נשמה שלי. תשב בבית ותזעק להשם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני פותח לאנשים שעובדים. אני לא פותח לעצלנים. והרבה אנשים בחיים שלי בעלי תואר. תואר בעסקים, מנהל עסקים, תואר בעריכת דין, תואר, היו אנשים באמת חשובים. ופיתרו אותם מהעבודה. והוא בא אליי ואומר לי, הרב, מה אני אעשה? אמרתי לו, לך תעבוד במכולת, לך תעבוד משלוחים, תעשה משלוחים עם אופניים, חנות ירקות, תעשה משלוחים, תחפש עבודה. אל תישאר בבית. וברכך השם אלוהיך בכל מעשה ידיך אשר תעשה, הברכה של הקדוש ברוך הוא באה לבן אדם שעושה. אני עושה את העבודה שלי. אתה תעשה את העבודה שלך. אני מבקש מכם, כשאתם זועקים לקדוש ברוך הוא מבקשים, רק דבר אחד תשאלו. האם יש בי את מידת העצלנות? על זה אמר שלמה המלך, יד חרוצים היא תעשיר. מי שיש לו ידיים חרוצות, כוונה, או יד של חרוצים, היא תעשיר את הבעלים שלו. וואו. בורא עולם מעשיר, יד חרוצים היא תעשיר? התשובה היא, בורא עולם הוא המעשיר היחד יחיד ומיוחד. אחד יחיד ומיוחד. אומר חובת הלבבות דבר מדהים. כשם שחייו ומותו של האדם לא בידיים שלו, אף אחד בעולם לא לחץ על כפתור כדי להיוולד לעולם, אף אחד בעולם לא לוחץ על כפתור כדי להיפטר מן העולם, זה כפתור שהוא בידיים של בורא עולם, כך הפרנסה של בן אדם לא בידיים שלו, הבריאות לא בידיים שלו ולא כלום. אז למה יד חרוצים היא תעשיר? הקדוש ברוך הוא אומר, פתח את הידיים, תהיה כלי לקבל ברכה, נשפוך עליך. בטלנות, תהרוס לך את החיים. אני אומר את זה גם לאברכים, בא לי אברך, המצב שלי קשה. ואני פעם חשבתי שבגלל שאני אברך אני אני, וזה כפירה באלוקי ישראל. זה לא קשור למה אתה עובד בכלל שאתה אני, חס ושלום. יש לי דוד שהוא היה מטטר רחובות בתל אביב. הבן אדם היה מטטר רחובות בהזכרה שלו, באתי לשבעה שלו. הבת דודה שלי אמרה, אני יודע, הוא היה לו כסף, השתבח שמו לעד. הוא אומר לי, אתה רואה, יש פה 150 איש? מיליונים של כסף אנשים פה חייבים, אבל אף אחד לא קם ואומר, אני חייב לבש לכם כסף. מטטר רחובות, כמה כסף שהיה לבן אדם הזה, שטחים, השאיר ירושות של לפחות 10 בין 10 ל-15 מיליון שקל. ממטטר רחובות. זה לא קשור, אבל תטטה. כלומר, תראה לקדוש ברוך הוא, אז בא אליי אברך, אומר לי, אני, אין לי כסף. אמרתי לו, בלילה תלמד ילדים בר מצווה. תלמד ילדים בר מצווה. לא, הרב, אל תלמד, אני לא יכול ללמד ילדים בר מצווה. זה לא זה. אמרתי לו, נשמה טהורה שלי, תתפלל. תתפלל, כי רק זה, אז שום דבר אחר לא יעזור לך, חבל לך על הזמן. תלך לתעשה משהו, מה אתה רוצה? מה, זה בושה עכשיו ללמד? אני זוכר, הייתי אני מרוד, אמרו לבדוק את רוגים. לבדוק את רוגים, באו באמצע הלילה, מ-10 בלילה עד 12 בלילה, שעתיים, לבדוק את רוגים. הבנתי. עכשיו, כמה כסף? 30 שקל לשעה, אז בזמנו זה היה הרבה כסף, 30 שקל לשעה. זה לא יעשה אותי עשיר, אבל זה ההשתדלות שלי. אני אראה לקדוש ברוך הוא, אני לא עצלן. צריך לעבוד, אני עובד.